שלום לכם ידידיי, בימים אלו, ימים שלפני מתן תורה, ימי ספירת העומר בין אדם לחברו, יש סיפור מופלא על רב משה שמואל שפירא, ראש הישיבה, ישיבת באר יעקב, זכה להוציא ספרים בחייו, חידושי תורה, חידושי התורה שלו. מספרים בני הבית, היה מגיע ספרים הביתה, קרטונים, ישר ממכבש הדפוס, ריח של דפוס היה מתפזר בבית, ספרים חדשים. רבי שמואל אני אגש לארגז, מוציא ספר, מברך עליו ברוך אתה השם, שחיונו וקימונו, כמו הדעה שמופיעה בשערי תשובה. נו, ועכשיו כולם ציפו שיפתח, להסתכל איתו ביחד בחידושים שעלו על הכתב. אבל רבי שמואל שפירא נעצר. איפה אמא? לקרוא לרבנית. הרי בלי כל העזרה שלה והטרחה שלה, היה אומר רבי שמואל שפירא, לא היה לי שוב הדעת, לשבת ולהגות בתורה, בטח לא לחדש חידושים. מגיע לי אמא הכרת הטוב, יש לה בזה חלק גדול מאוד. אני רוצה ביחד איתה לפתוח את הספר. את הספר הראשון, שתראה למה זכיתי, בזכותה. וככה כל ספר וספר חדש שהיה מוציא. איפה אמא? ביחד איתה לפתוח את הספר הראשון. הכרת הטוב של גדולי ישראל, בין אדם לחברו. שנזכה גם אנחנו, להתחזק ולעבוד על מידותינו. הרבה הצלחה וכל טוב.